שנה 2037. מקום, המרכז הבינלאומי לביוכימיה רפואית, ירושלים. וירוס מסוכן בשם נובה אקס תוקף את יסודות החיים עצמם, את הביוכימיה של גוף האדם. הוא גורם לשיבושים בתהליכים הקריטיים, קיפול חלבונים, פעילות אנזימים, איזון חומצי, סינתזת DNA, RNA ועוד. בתוך ימים, גוף האדם קורס. פרופסור אלה רוזן, מומחית לביוכימיה רפואית, גילתה דרך מהפכנית לרפא את הווירוס. היא גילתה חומר גבישי נדיר שנוצר רק כאשר מבוצעים תהליכים ביוכימיים מדויקים. החומר נקרא ביוקונין, גביש זוהר ומרוכז של ידע ביוכימי נרחב. במעבדה שלה הוטמעו 5 גבישי ביוקונין, כל אחד מהם נוצר בתגובה לפענוח תהליך ביוכימי מסוים. יחד, הם משמשים כמפתח קריפטוגרפי להפעלת התרופה שתשמיד את הווירוס. אך רגע לפני שהעבירה את הגבישים, פרופסור אלה רוזן נעלמה. כעת, המשימה שלכם היא לעבור את התחנות, להבין את התהליכים הביוכימיים הרפואיים, ולשחזר את המסלול שלה, לאסוף את 5 גבישי הביוקונין, ולהפעיל את מנגנון הריפוי. בהצלחה.